בוקר טוב, אורל. בוקר טוב, אורל. מה שלומך? שמעתי שהייתה לך יום הולדת. אמנם לפני שבועיים, אבל מגיע לך מזל טוב. אתה יודע איך קוראים לי? קוראים לי טוקי. אני טוקי. אני טוקי. קוראים לי טוקי. ואני אוהב ילדים. גם הם אוהבים אותי. אני טוקי. אורלי, אני מאחל לך מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה. חברים טובים, הרבה בלונים. וטיטולים. מזל טוב לאור